אף פעם לא נמאס לך להיות אקראי? גם לי לא. אני הולך להרביץ לפרצוף שלך בפנים. לא! שלום, מבוכים הבאים לבית ספר לעמידה. ונכשלת. יש לך רישיון לזה? אתם לא תיקחו אותי בחיים! טוק טוק, מי שם? הדלת! היי, ידעת שגזרים טובים לעיניים? שיגרת לי! שלום! אוי לא! אוי, איזה גור! תזהרי, מאמי, יש לו סכן. מה, לא נכון. כולם לעשות את הנפילה! שלום, המבורגר! הייתי באמפרה. או! ועכשיו, הדבר הכי מצחיק שאי פעם ראיתם, אבל ממש ממש רחוק. פוסוס פוני קסום, כן הוא אף לא במרומים, במסקו קסום, בשביל דרך. אין לי מושג איך נושמים. מה את מצוירת, מאמי? ציירתי דוב! נכון. מהיר, אל תחשוב על חתולים! הנה בא האווירון! יש כאן רופא במקרה? אני רופא! אז אתה חנון! Hello again everybody, I hope you liked this video, and if you did, please remember to like, share, and subscribe to my channel, where I do all kinds of weird stuff, like showcase all these things, you know, trailer reactions, movie reviews, all kinds of fun stuff. So, until next time, I'll see you guys next time.